כוס נערות גן עדן. הכוס הזאת היא עשויה מכסף טהור, כמו שאתם רואים. כסף טהור מאושר ואמיתי. כל הכוס עשויה מכסף, וכמו שאתם רואים, בפנים הכוס רשומים כל נערות גן עדן, שזה סגולה לפי הרשש ולפי עוד הרבה ספרים קדושים, שזה סגולה שמי ששותה בכוס כזאת, זה יכול לרפות וזה יכול להביא להרבה ישועות. הכוס הזאת היא כוס ללא רגל, כמו שאתם רואים. היא כוס איכותית מאוד, כמו שאמרנו, מכסף טהור, ועשויה בארץ, היא לא צריכה טבילה. להזמנות תתקשרו למכון הקודש, ונשמח לשלוח לכם אותה בדואר. לפרטים, תסתכלו למטה, מתחת לסרטון, יש את כל הפרטים שלנו בשביל להזמין את הכוס היפה והטובה הזאת. שלום.